אתם בתוכנית דברים שמעולם לא קרו עם מיכל פושקוב. מה קורה אנשים? יאללה בואו אחריי נשב. והיום בתוכנית אני אספר לכם על במאי מאוד מפורסם שצילם את הסרט הידוע מכל, דברים שלעולם לא קרו. ותבוא לכאן גם מומחית שפת הגוף שלנו שמתארחת כל תוכנית ומספרת על הבן אדם ההזוי הזה שיושב תמיד כאן, כל פעם מישהו אחר, ומספרת לנו איך שפת הגוף שלו. ועכשיו קבלו את הבמאי המפורסם שלנו של הסרט שלעולם לא קרה. קבלו אותו, דוד המלך 2. נו כנס דוד, לא להתבייש. הכניסה שלנו תמיד מיוחדת. שב בניחותא על הכיסא שלך. אוקיי דוד, אז אתה בעצם צילמת את הסרט הידוע מכל, בן אדם של... איך קוראים לסרט? בן אדם שמעולם לא היה. בן אדם? ומה מספר בסרט? ספר לצופים שלא מכירים את הסרט, אני לא יודעת אם יש כאלה, אבל אם יש אז... הסרט הוא בעצם מדבר על בן אדם שלא היה קיים, והחיים היו נוראים בלעדיו, ואז פתאום הוא היה קיים, את מבינה? איך הוא פתאום מופיע? טוב, אל תספר לנו, אחרת תהרוס לאלה שלא ראו עדיין את הסרט את המתח. אז אוקיי, איך עלה הרעיון המדהים לסרט כל כך מופלא? טוב, תקשיב, אני ישבתי עם אשתי ודיברנו עם כוס תה, עם חלב, תה עם חלב? כן, זה משהו מאוד מפורסם באנגליה, הם מפורסמים, ישבנו אצל מלכת אנגליה ודיברנו שם בכל הקטע הזה של הסרט ודיברנו על זה, והיא אמרה בוא נעשה סרט, דברים שמעולם לא קרו או מישהו שמעולם לא היה. היא נתנה שני רעיונות בעצם, שני אופציות. אני דיברתי עם חברים שלי, מפיקים וכאלה, וצלמים והכל, ובעצם אני מאוד מפורסם בעולם. על הסרט שלי דברים שמעולם לא קרו, היה דברים שמעולם לא קרו, ובן אדם שלא היה. אוקיי. זה הסרט עכשיו, הגאוני. אני מצטערת לקטוע אותך, פשוט הזמן שהשבוע די קצר. אז תקשיב, קוראים לך דוד המלך 2. אוקיי, 2 הבנתי, דוד הבנתי, אבל למה המלך? כי מלכת אנגליה נתנה לי את הפריט הזה, את השם הזה בעצם. דוד המלך מהמשפט המלך, מהתנ"ך, מהגדולה של המלכים. יפה מאוד. ועוד מעט אנחנו נקבל את זאתי שתפענח, מומחית שפת הגוף שלנו, תפענח את שפת הגוף שלנו, וככה נגלה באמת איך הגעת לסרט הזה. אוקיי, בינתיים נצא להפסקת פרסומות קלה. אוקיי, ועכשיו קבלו את המומחית שלנו לשפת הגוף, קובי פי. כולם כבר מכירים? וואו, שלום, ברכה, תגלי. אוקיי, אז היום בתוכנית שלנו, כמו שאת רואה, במאי את בטח מכירה את הסרט שלו, בן אדם שלעולם לא היה, נכון? אוקיי. ואני רוצה שתראי את הישיבה שלו, תפענחי לי אותה, תסבירי לי, אולי דרך השפת גוף שלו נוכל להבין איך עלה הרעיון. הבן אדם יושב עם ביטחון עצמי. הוא יושב עם הרגשה ממש ממש טובה. והסרט שלו ממש יפה. ממש עומד. רגע, ותגידי, מהישיבה הזאת אפשר להבין איך הגיע הרעיון לסרט הנודע בן אדם שלעולם לא קרה? היה. אולי... בוא נראה. כן. הרעיון הדבילי הזה של הסרט המופלא הזה זה ממש ממש רעיון גאוני. כן, ואיך הוא קיבל את הרעיון? כאילו, אפשר להבין את זה, כאילו, לפי הישיבה שלו שהוא בן אדם שלא היה לעולם, שהוא כאילו לא היה, שהוא מומצא בעצם, שאנחנו נוגעים בו, אבל כאילו הוא מרגיש שהוא לא קיים. כן, אפשר לראות את זה. למרות הביטחון העצמי אפשר לראות את זה? כן, למרות הביטחון העצמי אפשר לראות את הכל. וואו, איזה... אני יכול להגיד משהו שלי? כן. אני בן אדם שלפני שיצא הסרט שלי דברים שמעולם לא קרו,
אני הייתי בן אדם מאוד מופנם, שאף אחד לא מכיר אותו, ועכשיו אני הבמה הכי מפורסם בעולם. זה בעצם נתן לי קצת דחיפה לסרט, מבינה? אוקיי, עכשיו יש לי שאלה לקובי פי. קובי פי, מה קורה? בסדר. סתם, רציתי לדעת, אני רואה שאתם כבר שניים ולא אחד. בערך. מזל טוב נגיד לבמה, היית רוצה להגיד משהו? כן, אני יודע על זה. אוקיי. וכאן בעצם עומדת להיגמר התוכנית שלנו, ואני מקווה שהצופים נהנו. הצופים נהנתם? כן. כן, יפה מאוד. אוקיי, אז כאן נגמרת התוכנית שלי. מקווה שנהנתם, אני נהניתי לפחות, דברים שלעולם לא קרו. חכו רגע, את מי אירחנו היום בתוכנית? אוי, אני מצטערת שסתם משכתי זמן. אני מצטערת שחיכיתם, כנראה שכחנו את האורח. רגע, מה זה בכלל התוכנית הזאת? איפה אני? מה זה?